אהלן, אז קודם כל שמח לראות אתכם. למה חשוב לעשות את הסרטון הזה בעודי מזיע? חזרתי עכשיו מריצה של 6 קילומטר. מחר אנחנו מארחים בבית ספר לחיים שיזמתי בתקופה של הקורונה את אחד מגדולי הספורטאים בכל הזמנים, מיקי ברקוביץ'. מיקי, שהיה כדורסלן מכבי תל אביב וכתב לפני כמה שנים את הספר נולד כדי לנצח, בפתיח הספר הוא אומר ככה, כתוב ככה, כשהיו מכבים את האורות ביד אליהו, מיקי היה ממשיך לקלוע. יום אחד שאלתי אותו, בשביל מה? למה לקלוע בחושך? ומיקי ענה לי, אם אני מסוגל לקלוע בחושך, אני תמיד אצליח לקלוע באור. ציטוט של אודי רקנטי, שהיה סגן יושב ראש מכבי עולמי, ואחד מבחירי מכבי תל אביב. למה פתחתי עם הציטוט הזה? אחרי זה אני, תכף אני אגיע לזה. אחרי זה בספר כתוב, וכל מה שירשתי ממשפחתי היו אמונה, חריצות ומוסר. זה שווה הרבה יותר מכסף. מיקי היה ווינר ענק. היה ווינר ענק, ואני בתור ילד הרצתי אותו. והיה זמרה בארץ שיש 3 דברים גדולים במדינה. מכבי תל אביב, חיל האוויר והגשש החיוור. אתם צעירים מכדי להכיר, את מכבי אתם מכירים, אבל את הגשש, חיל האוויר אתם מכירים גם. הגשש פחות כנראה. בואו נחזור לעיקר. מה המשותף למיקי ולמכבי תל אביב ולסיירת מטכ"ל? מילה אחת, מצוינות. מצוינות. מיקי היה עובד קשה, הוא קיבל כישרון, אבל ידע שהכישרון בלבד לא יספיק לו. ולכן הוא עבד קשה, והוא היה מחויב להצלחה. ואני רוצה לקשור את זה לסיפור עם, שעלה לפני כמה שבועות שדיברתי עם אבירם הלוי, סגן מפקד סיירת מטכ"ל לשעבר. ואבירם סיפר שמפקד הצוות שלו, רז גור אריה, כל הזמן חינך ולימד אותם, חבר'ה, אתם צריכים להיות מוכנים למצב שאני אמות. למה? כי בקרב לפעמים המפקדים מתים, ואז החיילים צריכים לדעת לתפקד בצורה עצמאית. אנחנו כולנו בתקופה של מבחן. מבחן מה קורה איתנו. מי שמכם שואף למצוינות, יכול לקבל השראה ממיקי ברקוביץ', יכול לקבל השראה מסיירת מטכ"ל, יכול לקבל השראה מהמשפט הזה של מפקד הצוות רז גור אריה, לימים אחרי זה הוא הגיע לקורס טייס והיה מפקד בכיר בחיל האוויר. מה אתם בעצם, מה אתם נדרשים בתקופה כזאת? משמעת עצמית, מצוינות, לתפוס את עצמכם ולא לוותר לרגע, להמשיך, להמשיך ולהמשיך. אני אומר את זה כי זה לא מובן מאליו. יש כאלה שתקופה כזאת הם נופלים במבחן. מה קורה להם? לא, לא בא לי עכשיו מה, וכל מיני סיפורים כאלה. חבר'ה, מי שמכם רוצה להצליח, לא נופל. כמו שאני יצאתי עכשיו לריצה 6 קילומטר, זה עניין של יום-יום, של אורח חיים. ועכשיו, רגע אחרי שאני מסיים את הוידאו הזה, אני הולך לעשות את הפקלים שלי. לא מוותר, לא מוותר. אם אתם רוצים להצליח, קרו השראה מהמצוינים. מיקי ברקוביץ', שמחר אני כבר מתרגש לקראת האירוח שלו אצלנו, ומכבי תל אביב בכלל כמועדון. אגב, גם אם אתם לא עדי מכבי תל אביב, זה לא שייך. אתם יכולים לקבל השראה מהמועדון הזה, ומי שמכיר את ההיסטוריה יודע, זה מועדון שעבד קשה, עובד קשה. ועם סיירת מטכ"ל אנחנו מדברים, אם אתם שואפים להגיע לשם, תזכרו. רוצים לראות, תחשבו מה יהיה בגיבוש, מי שמכם יועד לגיבוש בעוד כמה שבועות, שאלו אתכם, תגיד, מה עשית בקורונה? ואז תצטרכו להגיד, רצוי שתגידו את האמת, ורצוי שתגידו שבתקופה הזאת לא נרדמתם על הספה מול הסדרות טלוויזיה או מול הסרטים, אלא עבדתם, השתפרתם, התקדמתם. קחו השראה, אני לוקח השראה מהמצוינים האלה, ובעצמי, כראש מערכת, משתדל לתת דוגמה לחניכים שלי, בזיעה, בעבודה הקשה, במחויבות למצוינות. כך אתם, אם אתם רוצים להצליח. ואני משתף שיהיה לכם הרבה בהצלחה, ואני מאחל לכם קסם, ראשי תיבות של קושי, סבל, מאמץ. זאת הדרך להצלחה. זאת הדרך של מיקי ברקוביץ', זו הדרך של רוב האנשים, כל האנשים שהצליחו. אז כל טוב והרבה הרבה בהצלחה.